בואו, שכחתי להגיד לך תודה. יש לי חברה חדשה מהאינסטגרם. באמת? כן, מה זה יפה, יולד מעט באה לפה, תכירי אותה. אני בשוק, דניאל, היית עם הילד 3 שנים ולא נתת לנו לראות אותה. מה זה לא נתת? ברור שראיתם אותה, הייתה פה מלא פעמים. תקשיב, דניאל, היא לא הייתה פה בחיים, אני לא ראיתי אותה אף פעם. טוב, בסדר, בסדר, זיכרון של צב יש לך. אומרים זיכרון של דוב. אומרים זיכרון של דג. טוב, טוב, שקט. יאללה, עוד אחד, די. בואי, אני אראה לך תמונה שלה ואז תזכרי שאת מכירה אותה. רגע, הנה באה. הופה. היי, כיף שבאת. אני הולך רגע להביא את הארנק. תרגישי בבית. היי. היי, אוש. אני דניאל. בת. אריאל. היי, אוש. יו, מה, את רואה קרדשיאנס? כן, ברור. וואו. אני מתה על קנדל. ראית קולקציית בגדים שהיא עיצבה? כן, זה אובייסלי היד של קיילי, כאילו היא זאת שגם הכניסה אותה לעסק, אבל בסדר, כנראה את לא עוקבת אחרי קיילי, אז את לא יודעת את זה. ברור שאני עוקבת אחריה. היא עוקבת אחריי, לא נעים. מגניב, אני פשוט חסמתי אותה, אז היא לא יכולה לעקוב אחריי. כמה עוקבים יש לך? 70K, כמה לך יש? מה, רק פתחת? יש לי 140K. פשוט אני גם בוולוג שלי, יש לי ולוג עם 10,000 סאבסקרייבים, אז אני משקיעה כאילו הרבה זמן בו. כן, גם לי יש בלוג. איך קוראים לשלך? טיפו אחרי חשך. טיפו. תגיד, מה הקטע? לא לימדו אותך שזה גועל לבעוט באנשים? ממש גועל. זהו, מצאתי את הארנק של מיקי. זוז? ביי, דניאל. ביי, גועל. ביי.